רגע, סליחה שאני לא זוכר את המשפחה שלך. זה בסדר, זה ברקוביץ'. שלום, ברוכים הבאים לנוער של היום, אני אוחאי גורלי, אנחנו כאן עם יוני ברקוביץ', יוצר סדרת הרשת, הדוקו של הכל. עכשיו, בוא נתחיל מההתחלה, תספר אתה רגע את הפיץ' של הסדרה. הפיץ' של הסדרה זה דוקו על הכל. אוקיי. זה... פשוט אני לוקח את המצלמה הזאת ואני מצלם את מה שקורה. חתולקה, מוכנה לצלם קליפ? כן? בוקר טוב, בוקר טוב. מה נשמע? מה שלומך? בקרוב העונה השנייה מתחילה. כן, עוד שבוע, ב8/5, העונה השנייה. תקן אותי אם אני טועה, אבל אני חושב שעומד שם הרעיון שהחיים, הצדדים היומיומיים שלהם, חשובים וראויים לצילום. נכון, בדיוק. עכשיו, האם זה אומר שמבחינתך הכל ראוי לצילום קולנועי? כל דבר? כן, כן? כן, חד משמעי. מרק, יוני שואל איך היה בקנדה. מקס. סליחה, מקס. איך היה בקנדה? היה ממש כיף בקנדה, אני רוצה לחזור לשם. אני לא יודע למה חזרתי לפה. לא, אני יודע למה חזרתי לפה, כי הבטחתי אתה מחפש לי שם אחר? כן. זה זיו. הבטחתי אין שם שדומה לזיו. זין. כן, אבל זין זה... זוהר. זוהר. הבטחתי לזוהר שאני אלמד אותו... קוראים זיו. לתכנת. איך היה זיו. זיו? לא זוהר. האם מעניין אותך שאנשים יראו את זה? אף פעם לא שאלתי את עצמי את זה. תראה, זה פתאום, זה נחמד שאנשים מתחילים לזהות אותי. כן. זה כן, כי אנשים מתחילים לדבר איתי ועל הסדרה וכמה היא טובה וכמה היא לא טובה, שזה נחמד, כי יש איזושהי ביקורת. אני גם חושב שקולנוע חייב להיות גם כן שילוב של הקהל. גם שילוב של הקהל וגם של היצירה, אחרת זה לא קולנוע. אולי בגלל זה אני מעלה את זה ליוטיוב. ספר על המשלוח שהיה לך. משלוח כמה פיצות? המון. 11 סלטים, 7 לחם שום, 4 קישים, 6 פסטות, לא? 7 פסטות. 7 פסטות. כמה מגשים? נראה לי 8, משהו כזה. 8 מגשים. לקחת את זה באוטו? כן, רק באוטו. בקטנוע אי אפשר. הזמנה של 1,500 שקל, לא? משהו כזה. 1,430 ו-70 אגורות. היי, בטח היה לך טיפ חבל על הזמן, לא? תאמין שלא כזה. כמה? 30? 40? לא, הם לא כאלה לארג'ים. מה, 20? 9 שקלים. רק 9 שקלים על חשבון של 1,430. אתה לא חושב שזה לעג לרש? כן, אבל זה העבודה, אין מה לעשות. אתה רואה, עושים בצקים, יוצאים למשלוחים. אלה החיים שלנו. Never reaching the end. Letters I've written, never meaning to send. Beauty I always miss with these eyes before. אז שיהיה, אבל זה נראה כבר כאילו ים באוננטי, אתה מבין? זה כבר לא לעניין. זה כאילו, אני רק פותח את המחשב. ליטל אמרה ממש יפה שזה גיף. זה נראה כמו גיף. ואתם נראים כמעט אותו גיף. אין הבדל בין הגיפים שהיה לכם.
איך אז צריך השמש? לקחת את התנועות ששירה עשתה וליצור הבדל הרבה יותר גדול בין אחד לשני. צ'כוסלובקיה. נכון. אולי עדיף שקודם כל, קודם ברלין, אז צ'כוסלובקיה, אז אוסטריה, פולין, דנמרק, נורווגיה, בלגיה, הולנד וצרפת. או שירושלים. כאילו ירושלים היא נחשבת כאילו... אלה שתי האפשרויות? למה שלא פשוט תנצח אויב במלחמה שמערבת מלא מדינות, ממש הרבה מדינות, אבל בפעם השנייה שהמלחמה כזאת קורית, ואז פשוט על ידי שימוש בכסף שלך תייצר תעשייה שממש תחזק את הכלכלה שלך, אתה מבין? ואז בעצם תנהל כלכלית את כל העולם. זה בעצם יהיה המקום שלך. ואז תבנה סכר גדול. בשביל מה הסכר? זה מה שעושים אחרי שכובשים את העולם, נראה לי. מעולה. הופ. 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 לאונן. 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 והופה. לאונן. הופ. מהר יותר. הופ. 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 כן, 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 אתה עומד לגמור. אתה עומד לגמור. אנחנו הולכים לגמור לפני איפה שגמרנו קודם. כן, כן, כן. ואתה גומר! אז למה... אומנות, אתה אומר שהיא באמת בעיקר בשביל האומן, אומנות? יותר מהכל? אני מדבר איתך על הפרויקט הזה בשבילי. כן. הפרויקט הזה בשבילי הוא בשביל שאני אצור. אתה חושב שצריך באופן כללי, שזה המודל מבחינתך ליצור אומנות, או שאתה חושב שזה מה שעובד בשבילי כרגע בפרויקט הזה? זה מה שעובד בשבילי. אני לא יכול לדבר בשם כל האומנים בעולם, אני מדבר על עצמי ועל הפרויקט הזה. שזה מעין כזה פתרון שמצאתי כשאני לא יוצר, אז אני נוטה להיכנס לדיכאון. אומרים שאין סיכוי שהשמש עוד תזרח עליי, אומרים שאני אהיה פה עולם, אומרים שאברח, אומרים שיש ערב רע, אומרים שלא מתאים לחיים, כי אין לי רצון לזהב ויהלומים, אין לי קלפים נכונים, אולי זו החברה שקורסת אם זה לא מקום מתאים, המחפשים של הקשת והעניים, משימה לזמן, לכוכב שלי אחד הוא בא לכאן, לקח מופע ואז הלך. צודק, חייב מופע. יותר מהר, לא בקצב. הופ, הופ, כן, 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 כן. והנה אתה גמרת, מהר להוציא נייר טואלט. להוציא נייר, מהר, לנגב. מעולה. זזתי כי חשבתי שהוא נופל. אתה אוהב אומנות במובן הזה, במובן של משהו כמעט דתי באמת, של מישהו שמתאר איזשהו כוח אפילו יותר גדול ממנו. זה לא רק אומנות בתוך החיים שלך, זה לא רק אומנות כחלק מהחיים שלך שמתארת משהו שאתה משהו שהוא כאילו בשבילך. זו אומנות שהיא, אתה יודע, היא עוברת דרכך כמעט, אתה כמעט כלי של האומנות הזאת בשביל האחר באמת. בעצם גם מרסל וגם אשתו היו לוחמי מחתרות. טראבל מייקרים. סבא שלי היה וואחד טראבל מייקר. כן. כן. כן? אנחנו זזים. אוקיי. ביי סבא, ניפגש כאן והיה. זה הבית קברות של מושב גאה. עכשיו אנחנו בדרך להלוויה של סבא מרסל. כל האנשים במכוניות זה המשפחה, יש שם דודה שלי ועוד דודה שלי ומלא בני דודים ומשפחה. שבירת הכוס. בטקס חתונה מסורתי נהוג לשבור כוס בתור סמל שגם ברגעי השיא של השמחה יש שבר, יש זיכרון. גם היום, אולי במיוחד היום,
רוני ודביר רוצים לזכור את השברים והעצב בחיינו גם ברגע הזה. בספר הנביא כותב ג'ובראן חליל ג'ובראן, השמחה שלנו היא העצב במערומיו. ככל שהעצב חופר עמוק יותר לתוכך, ככה אתה מסוגל גם להכיל יותר שמחה. השברים האלה הם חלק בלתי נפרד ממי שאנחנו, והם חלק ממה שמאפשר לנו לחגוג ולשמוח כאן היום. אז אני מזמין את דביר לקחת צעד קדימה ולהגיד. מי ייתן שנדע להפוך שברים לשמחה. מזל טוב. מזל טוב! אם חיפשת פה איזשהו ערך, אז זה העניין הזה של החשיפה. מה זאת אומרת חשיפה? לא הבנתי את המילה. אני הרי חושף את כל החיים שלי בדוקו. כן. וזה משהו שלא נעים לי. אני תמיד אוהב להיות מאחורי המצלמה, אני אוהב להקשיב לאנשים אולי יותר מאשר לדבר עם אנשים. ואני בטח שאני לא אוהב לדבר לחתיכת פלסטיק עם זכוכית, כי א', אני לא חושב שאני בן אדם מעניין. אני חושב שאני סוג של הבן אדם הכי לא מעניין בעולם.
זה פשוט לא נעים לי, זה כזה, אני לא רוצה, אבל יחד עם זאת זה הפתרון היחיד שבו אני יכול באמת ליצור כל הזמן, ואף אחד לא יכול להגיד לי אל תעשה את זה, אף אחד, ואין לי מפיק על הראש, ואין לי חברת הפקות מאחוריי, ואני יכול פשוט לעשות מה שאני רוצה. כזה יוני? כן. נכון? מה אתה אומר? כן? טוב, תן מה שבא לך. חריף כמה שזה נכון. אולי אתה צריך לשכנע את ג'ניפר שהיא צריכה חבר במאי סדרות ולא חבר במאי סרטים. אני בא מכוכב שיש שם שושנה שמאוד אוהבת סדרות דוקומנטריות, אינטרנטיות, באורך של 8 דקות. די נו, אתה צוחק עליי, זה הסיפור של סופרמן. והדבר היחיד שאתה רגיש אליו זה שושנה שלא אוהבת סדרות דוקומנטריות. הדבר היחיד שיכול להביס אותך. שושנה הכחולה. אני בכלל חשבתי על זה שאני צריך נמסיס. מי? אין לי נמסיס. צריך למצוא נמסיס? צריך למצוא נמסיס לסדרה. מה עם המפיקה? לא. אולי שזה יהיה אל מרושע שאתה שונא. אל מרושע. הבעל. זה היום האחרון. The last day. אני לא מאמין בגורל, אבל אני כן מאמין שלכל אחד יש תפקיד משלו. כן. שהוא צריך לעשות בעולם הזה. אוקיי. ואני חושב זה כן גורל, סוג שלו. אני מאוד מתחמק מזה. מהמילה, כאילו גורל. כן. עם המשמעות הדתית שלה בעיקר. כן, השם המשפחה שלך זה... גורל, כן, נכון. יותר תיאטרליות, דן! התכנסנו כאן בשביל לחגוג את חג הפסח ולצלם את הסלמון הנפלא שנראה מצוין. מה יוני, אתה מתרגש לקראת ההופעה שלך? לא הופעת כבר, מתי הופעת פעם אחרונה? וואי, אני אפילו לא זוכר. רגע, אני זוכר. זה היה איך קוראים? זה בצוזמן הישן, לא? ההופעה האחרונה? לא. אז איפה זה היה? היה בבר ברוטשילד, ואף אחד לא בא, ואז הברמן, הסאונד בא אליי ואמר לי כזה, שמע, אולי כדאי שלא תופיע. אין אנשים. והסלמון עם הרוזמרי. בס? על האור. כן. ועכשיו נצלם את השולחן. צריך לפתוח את היין. אוקיי. אני צריך קודם לפתוח את היין יונש. למה איזה? הסלמונים יצאו, נהדרים. גם? לא, הרח שלהם אמר טוב, יפה, יפה של שולחן. כן, אבל בואו נביא גם את היין, נרים כוסית. השדים של הלילה יוצאים כבר לרקוד, הם נוגעים בי, נוגעים בך, נוגעים עוד ועוד, תני לי מקום
זה אני מנגן לך, מנגן לך מגרון. זה אני שלוקח לך לטיול. תני לי יד, תני לי יד, אצלך בעולם. תני לי מקום, תני לי מקום, אצלך בעולם. טובה, מותק! טובה! טובה! כן. זה שלך? לא, זה של אמא. יופי. לא. ג'ונסון, אני מבקש ממך לרדת משהו. להתנהג בהתאם. אמא תשב על ידה. כן? תשאיר פה. אז ככה שזה לא באמת דוקומנטרי. כאילו אני יכול להגיד כן, זה דוקומנטרי, ואני יכול להגיד שפסגת הפחד של סקורסזה זה דוקומנטרי. כן. אם אני אדבר איתך מספיק, אז אני בטח שאני יכול להמציא איזה משהו, כן? שאתה תגיד, כן, סבבה. כן. למה אותנטיות זה כל כך חשוב? זו השאלה. למה אותנטיות זה? כי זו האמת. גם השקר זה האמת, כן? ואני מדבר על זה, נראה לי בפרק הראשון של הדוקו. אין אמת ושקר, אמת ושקר אין הגדרות, וזה מה שיפה הרי מה שאני עושה, הדוקומנטרי שאני עושה, אני לא יכול לקרוא למה שאני עושה דוקומנטרי. כן. עצם זה שאתה מצלם רגע מסוים, אז הוא כבר הופך את זה לעלילתי. לחיים. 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 שנחבור הרבה סדרים יפים כמו זה, איזה יופי, איזה שולחן יפה. כן, כל הכבוד. לכולם. כן, חג שמח. חיים, חג שמח. חג שמח. שבו. זהו, נהנינו מהחג, סבבה? סבבה. צחה.